אשתדל לומר כמה מילים בקצרה, לא לשבור הרצף של הדברים, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור שיהיה ישועה והצלחה ובשורות טובות. ראינו בפרשת השבוע, פרשת יתרו, מתן תורה, הדברים הגדולים שקרו לעם ישראל במתן תורה. חז"ל אומרים, נפשי יצאה בדברו, הקדוש ברוך הוא, כל דיברה שהייתה יוצאת, הנשמות של עם ישראל יצאו בדברו של הקדוש ברוך הוא, וטל של חיים ירד מהשמיים והחיה את עם ישראל. אנחנו רואים התורה הקדושה אומרת, ישמח משה במתנת חלקו, כעבד נאמן קראת לו. שאלנו לפני כמה שנים, מה פירוש ישמח משה במתנת חלקו, כעבד נאמן קראת לו? איזה מתנה הקדוש ברוך הוא נתן למשה? מה הייתה המתנה שנתן הקדוש ברוך הוא למשה? ומה הפירוש כעבד נאמן קראת לו? מה זה כעבד נאמן קראת לו? השאלה הזאת מדברים עליה הרבה, אבל אולי אפשר לומר יסוד גדול ופירוש חזק על היסוד כעבד נאמן קראת לו. הגמרא מספרת ואומרת על רבי יוחנן, שהבן של רבי יוחנן חלה ועמד למות. רבי יוחנן התפלל מהבוקר עד הערב שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה לבן שלו, ולא הייתה רפואה, הבן המשיך להיות חולה ועמד למות. רבי חנינא בן דוסא היה שמה, אשתו של רבי יוחנן אמרה לרבי יוחנן, תבקש מרבי חנינא בן דוסא שיתפלל שהילד יבריא. עמד רבי חנינא בן דוסא והתפלל תפילה קצרה והילד יבריא. באה אשתו של רבי יוחנן לרבי יוחנן ואמרה לו, התלמיד שלך רבי חנינא בן דוסא, התפילות שלו מתקבלות ושלך לא מתקבלות. אתה התפללת הרבה שהתפילה תתקבל, שהילד יבריא, והילד לא יבריא. התלמיד שלך רבי חנינא בן דוסא התפלל תפילה קצרה, הקדוש ברוך הוא שמע לו והילד יבריא. איך אפשר? ענה לה רבי יוחנן ואמר לה, לא, התפילות שלי יותר גדולות, יותר חזקות. אלא מה? אני כמו שר בפני מלך, ורבי חנינא בן דוסא כעבד בפני מלך. מה הפירוש כשר בפני מלך ומה הפירוש כעבד בפני מלך? השר, מתי שהוא רוצה לפגוש את המלך, הוא לא יכול לפגוש את המלך מתי שהוא רוצה. הוא צריך ללכת לקבוע פגישה, ואחרי שקובע פגישה ומתאם מתי ואיך ולמה, וגם אומר למלך על מה רוצה לדבר עם המלך, רק אז הוא יכול ללכת לפגוש את המלך, ולעלות את הדברים רשמי, מה הוא רוצה, מה הוא לא רוצה, מה משתלם למלך, מה לא משתלם למלך. ככה המלך פוגש את השרים שלו. אבל עבד שרוצה לבקש משהו מהמלך, יש לו כניסה כל הזמן. העבד לא צריך לקבוע פגישה, העבד נמצא כל היום מסתובב בביתו של המלך, משוטף את הרצפה, שוטף את הדברים, מסתובב בבית, מתקן מה שצריך, מסדר מה שצריך, מסתובב כל היום בבית, והוא לא צריך לקבוע פגישה, והמלך לא צריך לענות לו רשמי. המלך רואה אותו כמו עבד שלו, והמלך מרחם עליו, ויכול ללכת ולעשות ולתת לו מה שהוא רוצה. אז אומר רבי חנינא בן רבי יוחנן לאשתו, אני כמו שר, הקדוש ברוך הוא, לא כל הזמן המלך פוגש את השר מתי שהשר רוצה, אלא יש זמנים שהמלך פוגש את השר, ויש זמנים שהמלך אומר, אני עסוק, זה לא הזמן, זה לא מתאים, זה כן מתאים, לא יכול מתי שרוצה לפגוש את המלך. אבל רבי חנינא בן דוסא, הוא כמו עבד, עבד נכנס מתי שהוא רוצה, גם אם יש זמנים שאפשר ויש מידת הדין ואי אפשר לפגוש, גם הוא עומד ויכול להיכנס בכל זמן ולפגוש את המלך, את הקדוש ברוך הוא. אז אותו דבר אפשר לפרש אצל משה רבנו. משה רבנו היה כמו שר בפני מלך. משה רבנו עמד לפני הקדוש ברוך הוא כמו שר. כמו שראינו בהר סיני, משה ידבר והאלוקים יענהו בקול. משה רבנו היה במעמד ובדרגה הגבוהה ביותר שבשר ודם יכול להגיע, ושבשר ודם אי פעם הגיע, לשם הגיע משה רבנו. כמו שמשה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא, אני רוצה לראות את הפנים שלך. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, כי לא יראני האדם וחי. תסתכל אחורה על הקשר של התפילין, על הפנים שלי, אי אפשר להסתכל. משה הגיע לדרגה הגבוהה ביותר, שאף בשר ודם לא הגיע לדרגה הזאת שהגיע משה רבנו. אבל הקדוש ברוך הוא ידע שעם ישראל יהיה זמנים, שעם ישראל יהיה בירידה גדולה, ויהיה בזמן קשה ביותר. ובאותם זמנים, שר לא יכול להיכנס מתי שהוא רוצה. ואם יהיה זמנים שמידת הדין קשה, אפילו שמשה רבנו קרוב, הוא כמו שר בפני מלך, לא יוכל להיכנס מתי שרוצה. לא יוכל להיכנס מתי שהוא רוצה, מה יהיה עם עם ישראל. לכן הקדוש ברוך הוא נתן עוד מתנה למשה רבנו. איזה מתנה? כעבד נאמן קראת לו. נתן לו עוד כוח. איזה כוח? כמו עבד. משה רבנו שר בפני הקדוש ברוך הוא.
אבל ניתנה למשה רבנו עוד מתנה גם כמו עבד, כעבד נאמן קראת לו, שמתי שהעבד רוצה להיכנס לאדוניו, הדלת פתוחה להיכנס לאדוניו, להיכנס בפני הקדוש ברוך הוא, לבקש טוב על עם ישראל. זה המעלה של משה רבנו. משה רבנו היה שתי תפקידים, שר וגם עבד. שר שמבקש בפני המלך, וגם עבד שמתי שרוצה ונכנס בפני אדוניו, מנקה ומסדר ומבקש את הבקשות שלו. וזה המעלה הגדולה שזכה משה רבנו. משה רבנו זכה לדברים גדולים, דברים נשגבים, שאף ילוד אישה לא זכה. ממה משה רבנו זכה לזה? למסירות נפש שהיה לו לעם ישראל, כמו שאנחנו רואים. משה רבנו היה, מתי שהקדוש ברוך הוא גזר גזרות קשות על עם ישראל, היה שוכב על הרצפה וחובט את הראש שלו על הקרקע ובוכה, ואומר לקדוש ברוך הוא, למה איחר הפך בעמך אשר הוצאת ממצרים? משה רבנו היה ממית את עצמו על הטובה של כלל עם ישראל. משה רבנו לא ראה את עצמו באף עניין ליד הטובה של עם ישראל. וזה המעלה והגדולה שרואה נאמן של עם ישראל משה רבנו. וזכה גם כעבד, גם כשר, לפני הקדוש ברוך הוא. וזה גם העבודה של האדם. יש זמנים שאדם צריך להיות כמו שר בפני הקדוש ברוך הוא. לעמוד ולבקש ולהרגיש שהוא שר. יש זמנים שאדם מרגיש שיש הסתר פנים גדול איתו עם הקדוש ברוך הוא, תתנהג כמו עבד, תרד לפשטות כמו עבד. תתנהג כמו עבד וכמו עבד תבקש מהקדוש ברוך הוא את הבקשות שאתה צריך. אדם תמיד צריך להסתכל על הגדולים של עם ישראל ולנסות לחכות אותם, גם אם אתה לא מצליח להגיע לדרגות של הגדולים. אבל תחכה אותם בהתנהגות שלהם, איך שהתנהגו, אם לא תדעי לך יפה בנשים, אם יש דור שאדם לא יודע איך להתנהג, צילך בעקבי הצון. תצא בעקבי הצון כמו איפה שפעם עבר צון. ותראה איך הם עשו את הסימנים על הרצפה, על פי הסימנים של הרצפה תלך, זה הדרך שבה תלך ובה תגיע לאן שצריך להגיע. וזה הדרגה הגבוהה שבן אדם צריך להגיע. איך תרגיש מה השם רוצה ממך? דע מה למעלה ממך. אם אתה רוצה לדעת מה למעלה, איך הקדוש ברוך הוא חושב עליך, ממך, תרגיש ממך. מה שאתה מרגיש בלב, זה מה שהשם למעלה דורש ממך. זה מה שהשם למעלה רוצה ממך. זה הקרבה או הריחוק שלך מהשם, מה שאתה מרגיש למעלה. מישהו רוצה צדיקים לומר דבר? תודה. המכתב מאליהו הרב דסלר אומר, איך אתה רוצה לדעת מי צדיק אמיתי? זאת אומרת, תסתכל עליו, החסידים הגדולים שלו, הרחוקים ממנו, כל מה שהוא מברך אותם זה מצליח. ומי שקרוב אליו, תמיד יש לו ניסיונות. אז הוא אומר, כל הדבר, למה זה קורה? הוא אומר, בגלל לשמור על הצדיק, הרב דסלר אומר, הדבר הכי מסוכן זה צדיק שלא יבוא לו גאווה. אז מה קורה? הוא מבעד באדם שהוא חסיד שלו שרחוק ממנו, והוא נהיה עשיר גדול ומצליח. הקדוש ברוך הוא מראה לצדיק שהתפילות שלו מצליחות. ומי שקרוב אליו, כמו עבד למלך, תמיד יש לו ניסיונות וקשה לו ולא מצליח לו. למה? שהצדיק תמיד יראה, הוא לא, הנה פה לא הצלחתי חס ושלום, כאילו שלא יבוא לו גאווה. אז הוא אומר, מה הוא השם, העוזר של הצדיק? למה הוא השם? אז הוא אומר, הצדיק הרחיק אותו פעם, קצת ממנו, לא בלב, במרחק, פתאום יקבל את כל השפע חזרה, ואז יחליף ביניהם. טוב, רבי ניר, חזק, טוב. כן, רבי יוסף. המתנה שקיבל משה רבנו זה הלכות הברית, והעבד, שהוא בטל, הוא היה בטל, ביטל את עצמו לגמרי, שעד כדי שהקדוש ברוך הוא אמר לו, מה תדבר אליי, בשבילך אני פותח את הים, תגיד להם שעיסוק. הוא היה בטל ומבוטל. וככה זה גם, כמו שלמעלה גם פה, אם תלמיד הוא בטל ומבוטל כלפי הרב שלו, אז הכל טוב. אבל אם יש לו מחשבות והוא מתחיל לערבב כל מיני דברים שלא בענייניהם, אז הדברים מתעכבים לו וכל הדברים שלו מבולבלים בחיים שלו. העבד נאמן זה אדם שהוא מבטל את עצמו לגמרי. בלי מחשבות. משה רבנו הגן, בגלל כזאת חזק, טוב. כן, רבי. הרב אמר בהילולה, שהדרגה של ההילולה זה להביא למצב שאנחנו נקראים בנים. רואים גם אצל חוני המעגל, שאמרו לו, כבן המתחתן לפני אבי. אז מצד אחד יש בן, מצד אחד יש עבד. מה בדיוק, אצל משה רבנו, אצל רבי חנין הנדסה, המעלה הייתה עבד, או בן. איך בדיוק ה... אתם שואלים, אנחנו אומרים בתפילה, אם כבנים, אם כעבדים. הרב אמר שזה ההילולה, הצדיק מבין מה זה בנים. מה זה בנים, מה זה כעבדים? בן, אם הוא לא רוצה לקיים משהו, האבא נותן לו מתנות שיקיים לו. עבד, אם לא רוצה לעשות משהו, המלך מרביץ לו שיקיים. אז יש שתי דרכים שהשם מתנהג עם אדם. או כבנים, מטיב איתו בשביל שיעשה מה שצריך, או כעבד שמכה אותו. זה הכוח שלצדיק, שהצדיק בשמיים מבקש מהקדוש ברוך הוא, ממתק את הדין, לא כעבד אלא כבן, זה אחד. אבל זה עניין שני, רבי תומר, שאיך אדם נכנס למלך, הוא לא נכנס למלך, עבד נכנס, פה זה לא בן ושר, לא כתוב אם כבנים, הוא לא אומר רק כבן או כעבד.
אלא צר ועבד צר לא יכול להיכנס מתי שרוצה, עבד מתי שרוצה, בן זה בכלל משהו אחר. התנהלות של המלך עם הבן זה משהו אחר לגמרי. זה עניין אחר, רבי תומר. כן. יש רבי זושה שואל על המעשה שהנפל מחנן לזכאי, כתוב שרבי חיים בן דוסה הפיח ראשו בן ברכה והתפלל עליו, ואז הבן חי. אז הוא שואל לכאורה, למה רבי זושה שם את הראש, למה רבי חיים בן דוסה עליו השלום שם את הראש בן הברכיים? עומדים מתפללים, לא שמים את הראש בן הברכיים ומתפללים. למה הוא צריך לעמוד, למה הוא לא עמד והתפלל? למה הוא צריך להניח ראשו בן ברכה והתפלל? ככה שואל רבי זושה עליו השלום. ואז הוא אומר, רבי זושה עליו השלום אומר, לפעמים אדם נמצא פה בעולם הזה, והוא רואה דברים שהם קשים, הוא רואה למשל שבן אדם סובל, והוא אומר, כבר למה הסבל הזה? למה פלוני מתייסר? למה כך? למה כך? למה כך? הוא אומר, אבל למעלה בשמיים, אומר, כשמסתכלים למעלה בשמיים, רואים שהכל טוב לבן אדם. למה? כי זה הכי טוב בשבילו. אז מה עשה רבי חנה בן דוסה? הוא אמר, קודם כל, הראש שלי מתאם בעליונים, אני רואה את הבן של רבי של רבן חמד זכאי סובל. אני יודע שזה הכל טוב בשבילו. אז מה הוא עשה כדי שהוא ירגיש, כדי שיתפלל עליו? הניח ראשו בן ברכיו, הוריד את הראש שלו לעולם הזה, ואז בעולם הזה הוא רואה שהוא סובל, אז הוא התפלל עליו, ואז חלף כתוב. איך כתוב בפרשה שמשה רבנו ראה, שמשה ממחרת היום ישב והתחיל לשפוט את עמך לשון בפרשה, והיא ממחרת היום, מישהו יגיד את זה ב... ואם ממחרת היום... עוד פעם, ואם ממחרת היום... מה זה מחרת היום? זה היה יום אחרי מתן תורה, כן? ואם ממחרת היום... וישב משה... וישב משה לשפוט את העם... מה זה ממחרת היום? הרי זה היה מתן תורה. מתי היה מתן תורה? מה זה מתי? מתן תורה היה מתי? בשבוע. אחרת היום, אין היום אלא יום כיפור. איך פתאום יום כיפור? איך פתאום יום כיפור? מאיפה נכנס פה פתאום יום כיפור? והאם אחרת היום מוצא שבועות? פתאום ואיש משה לשפוט את העם. יש מרחק בין סוכות, בין שבועות לבין ראש השנה, לבין כיפור. 10 חודשים, 8, 9 חודשים, איך הם אחרת היום? איך ממחרת היום? רב, שמענו שדוד המלך אומר שרק השם תמימה משיבת נפש, שכביכול עם ישראל שהם קיבלו את התורה, הם מתו. הם מתו והתורה שקיבלו אותה הם קמו לתחייה. אז כביכול יכול להיות שאפשר להגיד שהמיטה שהייתה והכפרה זה אותו יום שכיפר לעם ישראל על הכל. יום, זה כמו יום כיפור, יום חדש. יום שכיפור חדשה. שמתו יובר... אז זה כמו עם כיפור, אבל אם מתו, אז הם מתו. פה כיפור זה כביכול, טוב. אבל בכל אופן, מה רש"י אומר שמה, מחרת היום? מוצא יום הכיפורים. איך מוצא יום הכיפורים? הרי למחרת, יום אתמול היה שבועות. מתן תורה, והאם מחרת היום, ואיש של משה לשפוט את העם, פתאום ביום אחד נהיה מוצא יום כיפור ביום אחד? אז מה, כך? כך שנינו בספרי, ומה הוא ממחרת? למחרת איתו מנהר. ועל כוכך אי אפשר לומר אלא ממחרת יום הכיפורים, שהרי קודם מתן תורה. שהרי קודם מתן תורה אי אפשר לומר, והודעתי את חוקיי, משנתנה תורה, עד יום הכיפורים, לא ישב משה לשפוט את העם. שהרי ב-17 בתמוז ירד ושבר את הלוחות, ולמחר עלה בהשכמה בשעה 80 יום. וירד ביום הכיפורים, ואין פרשה זו כתובה כסדר, שלא נהיה... אז מה, אין מוקדם אין מאוחר בתורה. למה דווקא פה אין מוקדם אין מאוחר בתורה? למה דווקא פה התורה מדגישה לנו שאין מוקדם ואין מאוחר בתורה? למה? למה דווקא הפרשה, איזה פרשה הזאת? יתרו. יתרו, שנכנס למשפטים. למה דווקא פה התורה מדגישה אין מוקדם ואין מאוחר בתורה? דווקא פה, דווקא בעניין הזה, זה אחד המקומות שממש בחוש רואים שאין מוקדם ומאוחר בתורה. למה דווקא פה? רבי אמיר, אתם רוצים לומר דבר צדיק? מי רוצה להגיד דבר? למה דווקא פה? כן? יש שם אמר שכמו שיום כיפורים זה כפרת עוונות של עם ישראל, אז זה דבר, אחרי שעם ישראל קיבלו את התורה, אז אחר מכן, למחרת היום כבר היה כפרת עוונות. בדבר הזה. רש"י אומר, למחרת יום הכיפורים. פלפולים זה דברים יפים, אבל פה רש"י אומר, מחרת יום הכיפורים. איך פתאום יהיה מחרת יום הכיפורים? איך? רבי מיכאל, מה אתם רוצים להגיד צדיק? איפה מיכאל דן? כן. רבי מיכאל, אתם מבינים? זה...
שנראים לדין. פרשת משפטים בזוהר, אלה משפטי דגלגולה. אז אולי מדובר פה על עניין שבגלגול אין זמנים. כשאדם בא לעולם והזמן שהוא נמצא בו... חזק, מה התורה רוצה להגיד לנו רגע אחרי מתן תורה? שאין מוקדם ואין מאוחר בתורה. אם קורה לך דבר היום, אתה לא יודע אין מוקדם ואין מאוחר על מה אתה משלם. זה היסוד הראשון שלכם מתן תורה. כמו שכתוב פרשת המשפטים, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, מי שקורא זוהר פרשת משפטים, התקרה משפטים אלה הגלגולים. אלה הגלגולים אשר תשים לפניהם. מה פירוש אלה הגלגולים אשר תשים לפניהם? ידוע סיפור עם הבעל שם טוב. שפעם אחת את המילים של הבעל שם טוב שלח אותם לראות איזה משהו, אמר להם תסתכלו על איזה מקום, תסתכלו על המילים של הבעל שם טוב, ראו איש עשיר הולך מסוס, עייף, נכנס מתחת עץ, נכנס לישון, קם וממשיך ללכת, ומורים שהוא שכח שם איזה סקית עם משהו, בא מישהו לקח את המשהו והלך, בא אדם שלישי ישב שם לנוח, פתאום חוזר אותו עשיר, אומר לו איפה הסקית? הוא אומר איזה סקית? יוצאים מקל והתחיל לקוט אותו מכות קשות. תלמידים לא הבינו. חזרו לבעל שם טוב ואמרו, ראינו עשיר מאבד שקית. ראינו מישהו בא ולוקח את השקית. ראינו אדם מסכן בא ומקבל מכות. איפה הקדוש ברוך הוא? מה השם הבן אדם שמקבל סתם מכות? הוא גם קיבל מכות, לא לקח כלום, וזה לקח את הכסף, וזה... מה, איפה הדרכים של הקדוש ברוך הוא? למה יש בעולם הזה עוול? איפה הרי יש בעולם הזה אלוקים בשמיים? והוא שופט את העולם, איפה הדין של אלוקים? אמר להם הבעל שם טוב, אני אספר לכם סיפור. זה שלקחו לו את הכסף, הוא גלגול שעבר לקח למישהו. זה שלקח, זה הבן אדם שלקחו לו והחזיר את זה חזרה. זה שקיבל מכות, הוא גרם לזה שיקחו לו, והוא גרם את כל הבעיות, הוא קיבל מכות. אמר להם הבעל שם טוב, מה שקורה בעולם, הקדוש ברוך הוא, ואלה הגלגולים אשר, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אומר הזוהר הקדוש, תקרא משפטים, אלה הגלגולים. אם אדם קורא לו דבר, זה הגלגול, הוא משלם מגלגול שעבר. קרה לך משהו, אלה הגלגולים. קרה לך דבר לא נוח, אלה הגלגולים אשר תשים לפניהם. אתה משלם, אם לא בעולם הזה, אם לא שילמת עכשיו, בגלגול הבא תבוא לשלם. אבל צריך לדעת, בדור הזה אין כבר משלמים בגלגולים, כי המשיח מתקרב. כל מה שאדם עושה, הוא משלם עוד בחיים בפעם הזאת. כי הזמן הולך ומתקצר, הגאולה מתקרבת ובאה. אין בן דוד בא עד שיכלו כל הנשמות שבגוף. מה הפירוש? כל התיקונים על כל העבירות שאדם עשה. אבל בדור הזה אין עוד הרבה אופציות להרבה גלגולים. אין עוד הרבה אופציות שאדם ימות ויבוא עוד פעם לתחייה ועד שיגדל ועד שיהיה בן 20 ועד שיהיה בן 30. הקדוש ברוך הוא הכל גומר בדור הזה. מה שאדם עשה, הקדוש ברוך הוא משלם לכולם בדור הזה. כל התשלומים הם פה. אין כרטיס אשראי לאט לאט בתשלומים, הכל במזומן, הכל בדור הזה, כמו שהיום אנשים רוצים הכל תשלום במזומן בפעם אחת, בדור הזה השם משלם הכל בתשלום במזומן בפעם אחת. יש אנשים שיש להם כמו קרדיט שנולדו, לא הם חייבים, יש כאלה שסבלו הרבה ומקבלים על הסבל מגלגולים קודמים. יש כזה דבר, וגם יש אדם שהוא מקבל למפרע, הקדוש ברוך הוא אומר לו בתחילת החיים כך הכל, פתאום באמצע החיים, סוף החיים, הכל שחור לו בחיים. שקיבל, אתה או משלם על, או מקבל על קרדיט, או אתה משלם למפרע. שאדם בהתחלה לוקח על החשבון, עד שנהיה מוגבל, ואז מתחיל לשלם על הבעיות. אבל יש לזה גבוד הרב, יש לזה תיקון, ויש לזה סבולות לצד מסוים. כל הדברים האלה נאמרו במצב של, אם אדם לא מקבל לעצמו את האיסורים. על התורה נקנה ביסורים, ובאמר נקנה ביסורים. רבי אמיר, ודאי, אם אדם יש לו, צריך... אדם צריך לקבל איסורים, השאלה איך הוא יקבל אותם. אם הוא מקבל עליו עוד תורה, אז עוד תורה זה איסורים. לשבת ללמוד זוהר 4 שעות ביום זה איסורים, זה קשה. יש אדם שבשבילו זה יותר קשה ממי שיקשרו אותו למיטה ויתנו לו מכות. אז אדם שלוקח זוהר וקורא, אז זה איסורים. אז במקום שיהיה לך באותו יום בעיות פה ופה ופה ואתה קורא זוהר, אז טוב, הנה, שילמת את האיסורים של היום. אדם יכתב עליו שיכאב לו. איך יכאב לו? הוא יבחר. אם הוא מקבל עליו עוד תורה, אז כואב לו בדברים של התורה, שהתורה נכנית בדוחק, באיסורים, פת במח תאכל, על הארץ תישן, זוהי דרכה של תורה, וכל מה שיש סביב התורה. אם הוא לא רוצה כזה, כאלה דברים, אז מגיעים לו איסורים אחרים. זה מה שאומר דוד המלך, אכתוב החסד ירדפוני כל ימי חיי. מה פירוש אכתוב החסד ירדפוני כל ימי חיי? מה זה ירדפוני? שיגיד אכתוב החסד יבואו אליי. לרדוף, לרדוף זה נשמע משהו לא טוב, שמישהו רודפים אחריו. אלא דוד המלך אומר, לפעמים נכתב על האדם שירדפו אחריו חובות ובעיות לשלם. אז מה אומר דוד המלך? יותר טוב שירדפו אחריי, תיתן צדקה, תיתן מעשים טובים, תיתן, ירדפוני.
כל ימי חיי שירדפו אחריי, יחטוב החסד ירדפוני, שחסדים ירדפו אחריי. שיבואו אליי, תתרום פה, תעזור פה, למה לא נתת פה, תיתן פה, שרודפים אחריו מצוות. דוד המלך אומר, במקום שירדפו אחריי חובות, אחטוב החסד ירדפוני, ירדפו אחריי לתת צדקות וחסדים ומעשים טובים. כמו הגמרא שגמרא מספרת, המשפחה של רבי שמעון בר יוחאי, בני אחותו, בפנחס בני רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי, בני אחותו, היו סוחרים גדולים. בערב ראש השנה, רבי שמעון בר יוחאי חנם בליל ראש השנה, שהממשלה באה אליהם ולוקחת להם סכום עצום של כסף. רבי שמעון הצטער, הוא לא גילה להם את זה, אבל מיום אחרי ראש השנה, הוא כל יום הלך אליהם. תתרמו לי, היו תורמים. תתרמו לי, היו תורמים. עוד פעם, תתרמו לי, היו תורמים. והיה ממש לוחץ אותם שיתרמו לו. באמצע השנה באו הממשלה ותפסו אותם. שמו אותם בבית האסורים, בסוף נתנו להם כנס. כמה כנס שנתנו להם, יצאו מבית סוהר, רבי שמעון שאל אותם כמה, אם רבי שמעון חלם, נגיד שמאה אלף יקחו להם, הם נתנו 50,000 צדקה, לקחו להם רק 50. אמר רבי שמעון, אם הייתם נותנים כל המאה צדקה, לא היו נותנים, לוקחים לכם 50 צדקה. נתתם 50, זה הלך לכם על חשבון הצדקה. מתי שאדם עושה מצוות ומעשים טובים, הקדוש ברוך הוא מונע ממנו צרות ובעיות ודברים רעים. אותו דבר, אדם יושב, הולך לשיעור תורה. יושב, הולך, תרחת הדרך, לומד תורה, מקבל על עצמו מצוות, מעשים טובים. בזמן הזה, נכתב עליו איזה רע, זה מונע ממנו את הרע שחס ושלום לא יהיה לו. כן, רבי אמיר. היום, בדור של היום, כיוון שירד לעולם, ככה כתוב שכל יום כללתו מרובה מחברו. לא שמענו, מה ירד לעולם? כן, כתוב הרי שכל יום... כללתו מרובה מחברו. כן, וירד לעולם היום מציאות של דעת, תורה, כביכול, כביכול, שכל התורה מפורשת. כבר הכל פשוט, אין משהו שלא פרשו. כל התורה מפורשת. רבי אמיר, זה מפחיד. רבי אמיר, תשמעו צדיק טוב מה שאנחנו אומרים. רבי אמיר, זה מפחיד. למה? פעם להבין רשב"א היה מלחמת עולם. להבין רש"י היה מלחמת עולם. היה קשה. היה ללמוד ראשונים, להבין תוספות איך שצריך. היה קשה. אדם יושב, לומד בגמרא, לומד בישיבה, ללמוד תוספות. קשה. היום אדם פותח גמרא, יש לו תוספות מבואר, רש"י מבואר, הכל מבואר. לומדים דפי גמרא בקלות. אין סוגיות קשות, כל הסוגיות קלות. אין סוגיה אחת בש"ס קשה, הכל פתור. פעם שהיינו יושבים ולומדים גמרא בישיבה, קשה להבין סוגיות בגמרא, להבין אותן זה לא דבר קל. היום כלום לא קשה. אדם קצת יחשוב, יש את הגמרא מבוארת, הכל כתוב שם. אבל מה רבי אמיר? מתי שאתה קדוש, אתה יכול לקרוא להבין הכל, אבל אתה שוכח את זה. זה לא נשאר לך. אבל מתי שבאמת הנשמה שלך רמה, גם אם למדת דבר קל שהוא בקלות, הוא נשאר לך בנשמה. אבל כדי להגיע לזה, צריך להלוך בדרך השנייה. בכדי להגיע לזה, אדם צריך לשלם. עכשיו, איך הוא משלם? אחד משלם בעמל תורה, אחד משלם בחסד שהוא עושה, אחד משלם במסירות נפש שהוא עושה. כל אחד משלם בתשלום אחר. הקדוש ברוך הוא גובה או כרטיס אשראי, או דולרים, או שקלים. איך שאדם רוצה. תלוי איך. אבל הקדוש ברוך הוא גובה את כל התשלומים. או חסד, או עמל, או מסירות נפש, כל התשלומים מה שמשלם, הקדוש ברוך הוא מקבל. ובסוף את המסקנה, אם שילמת מה שצריך, השם יקבל. שזה מהפירוש יצא עכשיו, לכאורה כבוד הרב. זה אנשים שהם, היום כל אחד יש לו צרה צורה, מי אתה מדבר איתו, אין אחד שהוא רגוע, אין אחד שהוא אין מנוחות. אבל הכל מפורש, כל אדם שלומד היום תורה, הוא לא מרגיש בסוף היום שהוא מותש. אז רבי אמיר צדיק, יגעת ומצאת טעמים. מה זה יגעת ומצאת טעמים? שאלנו הרבה פעמים, יגעת זה מלשון יגיעה, עמל, תרחה. מצאת זה מלשון מציאה בקלות, אז איך זה מסתדר? אלא אדם יגיע פה, אדם עוזר לאשתו, אדם מוסר נפש בבית, אדם עוזר לחבר שלו, אדם מוסר נפש לחבר שלו, אדם עושה מעשים טובים, יגעת פה, אתה בא לסוגיה ומצאת קל לך לנו. אפילו שזה לא בדברי תורה כבר. אפילו לא בדברי תורה. אכן. הסוגיה שם במגילה זה בדברי תורה כבר. לא משנה. חסידים ראשונים היו שועים שעה לפני התפילה, שעה אחרי התפילה. אז שעה לפני שחרית, שעה אחרי שחרית, שעה לפני מנחה, שעה אחרי מנחה. שעה לפני ערבית, שעה אחרי ערבית. כמה כבר אוחזים? 6 שעות. תוסיף עוד את התפילה שחרית לפחות שעתיים, 7-8. מנחה לפחות שעה 9. ערבית לפחות שעה 10. 10 שעות ביום תפילה. תורה מתה עליה. מה הגמרא מתרצת? תפילה, תורה מתברכת בבני מהם. מתברכת. מה זה מתברכת?
שפתאום הלכו ועשו גמרא קלה, השם ידע שבדור הזה יהיה הרבה חסדים, הרבה מעשים טובים, עשו גמרא קלה, אדם שהוא לא עוסק באף עניין ורק עושה חסד, עושה כאלה, אומרים, טוב, מה? בסוף אולי עשי כלום, אז תלמד את זה ותורה תתברך בבני מאב. אבל אדם שהוא בן תורה והייעוד שלו בעולם הוא בן תורה, כל אדם צריך להיות, לעשות את הייעוד שלו. כמו שיש איזה סיפור, היה איזה עשיר גדול, שהשיר הזה בא לישיבה, בא לבית מדרש, והיה כל היום לומד תורה, והיה עשיר. ולמה היה לומד תורה? היו באים אנשים קפצנים, רוצים צדקה, הוא אומר להם, ביטול תורה, אל תפריעו לי. וכך הוא ביטל את עצמו, לא יכול לעזור. כל מי שהיה בא אומר, צריך הכנסת קלה, ביטול תורה. והיו באים אליו, צריכים עניים, ביטול תורה. עד שאיזה רב אמר לו, ביטול תורה, ביטול תורה, זה לא העסק שלך התורה. תלמד תורה, אבל אתה צריך לתת חסדים. אל תתחבא אחרי התורה. אתה לא יכול לבוא ולהגיד ביטול תורה ולא לתת צדקה. כל אחד יש לו את הדרך שלו. אז בנו גמרא קלה לבעלי בתים. בן תורה צריך לשבת ללמוד את הגמרא, להבין את הדברים, להבין, להשתדל, לעמול על התורה וכו'. גמרא קלה, בשביל יגעת ומצאת הטעמים בשביל הבעלי בתים, של אנשים שגם עובדים וגם לומדים, בנו להם את זה שזה יהיה קל להם להבין את זה. כן, רבי חיים. היה לנו הרבה פעם קושייה, הגמרא שם במגילה, והוא אומר שפעם שרבי נתן, התלמיד שבילי לבוקן, התלמיד שבילי, רבי נתן מנוזג, נתן מנוזג עליו השלום. כל ציפור שעף על הראש שלו? כן. כתוב שהוא פירש את הנביאים. כתוב שכשהוא פירש את הנביאים, הוא פירש את הכתובים. לא לכבודי. אז כתוב שהוא הזדעזע, כל העולם עבר ופרסה לעולם פרסה. תוספות דריד כותב, בלחד שם כותב תוספות דריד, למה נזדעזע העולם? שם תוספות דריד כותב, משום שהוא מעט בעמל התורה. מעט בעמל התורה. הוא גרם עכשיו שאנשים פחות יעמלו בתורה, הוא גילה להם כבר את הכל. אז חשב להרד בדור שלנו, לכאורה הפתיר של כל התורה. רבי חיים, תראו, לפני הגמרא של שוטנשטיין, עשו גמרא אחרת, וכל הרבנים החרימו אותה. למה החרימו אותה? לא יודעים. כמה נקודות, נקודה אחת שהוא אומר שאם רוצים לדעת אם אדם, הילד שלו יהיה צדיק, 5 נקודות שעל זה נתפסו והחרימו את הגמרא הזאת. והקדוש ברוך הוא הכניס בלב של גדולי ישראל להחרים אותה. למה? כי גדולי ישראל, הקדוש ברוך הוא הכניס בלב שלהם שעוד לא הגיע הזמן של קלות. צריך עוד לעמול. אין עוד בעלי בתים ברמה שמוסרים את הנפש שלהם לפלפולים וסודות של השם, אנחנו לא יודעים. אבל אחרי כן, שהדור עוד 20 שנה שעברו מאז שהוא הוציא את הגמרא הזאת, התירו את הגמרא הזאת קלה. כל הגדולי עולם חתומים שכן, אפשר ללמוד מזה. אז לכאורה הרב אמר, העולם לא הזדעזע. רבי נתון מנוזל עליו השם, כתוב, פירש רק את המפרט, פירש את זה, כל העולם הזדעזע, זה שמעט בעמל התורה. אצלנו הרב פירשו את כל הגמרות, פירשו את כל... בכן כעולם, ירידת הדורות, ירידת הדורות. זה לא מזדעזע, הוא מרגיש לזעזוע, הוא מרגיש לזעזוע. יש ירידת הדורות קשה, ותסתכלו צדיקים. אנחנו נסענו בזמנים, לפני 20 שנה במטוס, אנשים לא למדו גמרא. היום נוסעים במטוס, כולם מחזיקים גמרא, גומרים דפי גמרא. אנשים שלא היו לומדים מה היו עושים. היום אמרו לנו כמעט 1,000,000 אנשים גומרים דף יומי. 1,000,000 אנשים כל יום לומדים דף יומי. 200 מיליון איש למדו דף יומי. 1,000,000 איש כל יום לומדים דף יומי. זה לא היה כזה קל, לא היה אפשר. 1,000,000 איש כל יום דף יומי. כל 7 שנים גומרים את הש"ס. 1,000,000 אנשים כל יום לומדים דף גמרא. 1,000,000 אנשים כל יום. פעם היה כזה דבר שמיליון יהודים... כמות של תורה כזאת לא הייתה באף דור, גם לא בזמן התנאים. בזמן התנאים הגמרא אומרת, אדם שלא ידע לעשות קידוש, האם אשתו יכולה לעשות במקומו קידוש? היה כזה אמרצים גדולים, שאדם לא יודע לקרוא לעשות קידוש, תקרא בורא פרי הגפן. אנשים, האישה הייתה, הגמרא שואלת עם אישה, תעשה קידוש, לפתור את בעלה אנשים, לא היו יודעים לקרוא בסידור. היום יש יהודי אחד שלא יכול לקרוא ברוך אתה השם, בורא פרי הגפן, אין יהודי אחד שלא יכול לקרוא את זה. רק אם הוא ירצה, כולם יודעים לקרוא בורא פרי הגפן. בזמן הגמרא אנשים לא ידעו לקרוא בורא פרי הגפן. אז היה תנאים קדושים שיכלו לחיות מתים, אבל היה דור עדות שהיה בו ירידת הדורות ורדידות גדולה ביותר, שחוץ מהתנאים הקדושים, אנשים היו מארצות מוחלטים. אנשים היו מארצות מוחלטים, מארצות שלא ידעו לימינם ולא לשמאלם. בזמן התנאים אנשים היו מארצות. אז היה את התנאים קדושי עליון, ואנשים היו ריקים היום. תסתכלו, ותמלא הארץ דעה את השם, נכון שזה רק בכמות, והאיכות זה לא כמו שהיה פעם. איפה האיכות של פעם? איבדנו את האיכות של פעם. האיכות של פעם, אדם היה
פסח, מצות, רק קוראים מצות, מצות רועדים, הגוף רועד, מצות, פסח מגיע. אנחנו זוכים בבמי רסה, בעיה שופר. בחודש שלול היה פותח את המגירה שלו, מוציא את השופר, והיה רואה את כולו השופר, נודים בשופר. נו, היום שופר, נו. בבמי היה רואה שופר, היה רואה את כולו, היה כולו ברטט וחלחלה. והיום מה? נו, אז שופר, עוד שופר, שתקיעת שופר, טוב, בסדר. לולב ואתרוג, החרדה, אתרוג, בוחרים את האתרוג. היינו מתלבשים בגדים של חג ללכת לבחור את האתרוג. היינו מתלבשים בגדים, האמא הייתה מבישה אותנו בגדים של שבת, ללכת לבחור אתרוג. זה לא, בוחרים אתרוג, היום מה, על הדרך, נו גם אתרוג, עושים טובה לאתרוג, בודקים אותו חצי דקה והלאה. איפה הולכים, לובשים בגדים של שבת, לבחור את האתרוג במוצאי יום כיפור. ואיזה אתרוג יותר טוב, ולבחור לאבא שיחיה, איזה בחור יותר טוב, אחר כך האבא אומר, זה יותר טוב מזה, וזה יותר טוב מזה. היינו כל האחים, כל אחד בוחר אתרוג לאבא וקונה לאבא, ואבא בוחר מכולם יותר נקי. היינו רבים מבחר את האתרוג יותר טוב, ולובשים בגדים של חג. נו, היום אתרוג? טוב, אתרוג, מה? איבדנו את המיוחדות שבמצוות, את היש כמות, ברוך השם, לומדים, לומדים, לומדים. אבל המיוחדות, אדם צריך לדעת את המיוחדות שיש בכל מצווה ומצווה. תפילין, שנה לפני הבר מצווה כבר קנו לנו תפילין ומסתכלים עליהם והתפילין, בואי ובואי התפילין, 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 כל היה ערך לכל מצווה, ערך עצום לכל מצווה, ערך עצום לכל מצווה. הנה בעוונות היום צדיקים נפטרים, טוב נפטרים עושים לוויה. אנשים מאשדוד, יש פה מישהו מאשדוד מתי שבאבא מאיר נפטר? אנשים, כבודו זוכר, הסתובבו באשדוד ברמקולים ואמרו אף אחד לא יפתח חנות וכל החנויות היו סגורים וזה היה ערב ואחר כך היה מימונה, השנה לא עושים מימונה ולא פותחים חנויות, כל העיר הייתה סגורה. היום צדיק נפטר, טוב, בוכים קצת, מצטערים, נגמר. פעם כל דבר היה לו משקל, כל דבר היה לו ערך אחר, ערך אחר, לכל דבר היה ערך אחר שאין לו שני. היום זה עוד דבר ועוד עניין. פעם היו שומעים מישהו מת, היה כואב לכולם, היום טוב, מת, נו, מת, מסכן. מסכנה אשתו, מסכנה ילדים, אנא שלום, מת. פעם יהודי היה מת, היו הורגים יהודי, היה עצב. היום העולם, הלב כבר נהיה קשה, הלב נהיה אטום, הלב נהיה חיי אדם זה כלום, חברות זה כלום, ידידות זה כלום. התורה זה גם נוח לי, אז אני עם השם, לא נוח לי, בסדר, מוצא איזה יותר להסתדר עם השם. זה לא הדברים של פעם, זה לא הדברים של פעם. והגדולה של האדם לשמור על המשפחה שלו, לשמור על הדברים של פעם, לשמור על הדברים המקודשים, לשמור על הדברים החזקים והמקודשים. תודה. כן, צדיק, אני אומר. תודה, אבל מה הרב אומר היום, נגיד, בפסח, אנחנו חושבים על כל החומרות האלה דווקא, שפעם לא היה את זה, והיום יש כל אחד פעמי. אולי זה יציל אותנו בדור הזה. רבי ניר, רבי פנחס מקורליץ אומר, מה זה רב גדול? רב שעושה היתרים, לא רב שעושה חומרות. כי כל היתר שרב עושה, כל חומרה שרב עושה, המשיח לא יבוא עד שכולם יעמדו בחומרה הזאת. מרחיקים את הגאולה. חוץ מענייני פסח. פנחס מקורליץ אומר, בענייני פסח, כמה שמחמירים יותר, מקרבים את הגאולה. אבל אנחנו לא מדברים פה על כולם. יש דברים שבן תורה צריך להקפיד יותר. כי הוא בן תורה. מה זה בן תורה? להבדיל כמו בצבא. החיילים ביחידות המיוחדות מקפידים עליהם הקפדה גדולה גדולה. למה? כי אתה בחזית. אז יש אדם שהוא בחזית, שהוא בן תורה, עליך השם מקפיד יותר. יש אדם שהוא עובד, שהוא נוסע, שהוא בעל הבית, הוא עושה עסקים, הוא כך. אז גם ההקפדה איתו בכל מיני עניינים היא פחות. זה לא שיש שתי תורות, יש תורה אחת. אבל החומרה שבן תורה צריך לקבל על עצמו, ואדם שמחליט שהוא הולך בדרך שבן תורה, היא חומרה אחרת מחומרה שבן אדם אחר מקבל על עצמו. כן, רבי תומר. הרב דיבר על עניין של שכחה, כשאדם קדוש. אז ראינו ברבי מליז'נסק, כשהוא כותב שהוא זוכר, הוא אמר שהוא זוכר את מי שעמד לידו במעמד הר סיני, בפנים ובדיבור. ראינו גם הישמח משה ומשה טטלבום. שלוש פעמים גלגול. כן, ידע על עצמו שהוא היה במחלוקת של כוח ועדתו. שאלו אותו, כבודו עם מי היה, אמר להם, לא הייתי לא עם זה. אמר, אם אדם היה יודע כמה היה קשה להבדיל בין משה לקורח, גם אתם הייתם עומדים בצד. אז הרבי מליז'נסק הסביר שכתוב שאין שכחה לפני כיסא כבודך. וגדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. זאת אומרת, כשאדם הוא בעל תשובה אמיתי, הוא מגיע עד כיסא הכבוד, ושם אין שכחה. אז אפילו היו זוכרים אותם צדיקים, את הגלגולים שלהם, כל העניינים, מכוח שהיו זקים בתשובה. כן. מתי שאדם מזכך את הנפש שלו, הוא יכול להגיע גבוה גבוה מאוד. מה? כן, רבי חיים. אני
ראינו הרב השבוע דבר הרב נפלא. יש כתוב הרב בפרשה שכשיתרו, הוא בא ממדיין, הוא בא למשה רבנו עליו השלום, הוא בא ממדבר. אז כתוב שהוא אמר למשה רבנו, שימצא בשבילו, אם לא בשבילי, בשביל אשתי, אם לא בשביל הבת שלי, אם לא בשביל הבת שלי, בשביל שני בניך. אז כתוב שמשה רבנו יצא לקראת חותנו. זאת אומרת, הוא יצא בשביל יתרו. אז כתוב, וישאלו איש לרעהו לשלום ויבואו האלה. אז רבי נתן עליו השלום שואל בליקודי הלכות של רבי נתן, אבל מה זה מה ישאלו איש לרעהו? משה רבנו מה היה? משה רבנו היה איש האלוקים, לא היה קדוש יותר משה רבנו. הוא הנשגב ביותר בעם ישראל. יתרו מה היה? שיא התאומה בכלל. הוא עוד לא התגייר. הוא עוד לא, זה היה בזמן שהוא עדיין עוד לא התגייר. היה שיא התאומה, עבד כל העבודה זרה שבעולם. איך הוא נהיה איש לרעהו? אז אומר רבי נתן, בגלל שיתרו בא למשה רבנו והיה לו רצון להתגייר, אומר כשיהודי יש לו רצון להתגייר, אפילו עד כמה שבטמאים אצל הקדוש ברוך הוא נחשב כמו משה רבנו. איש לרעהו, הוא נחשב כבר שווה למשה רבנו אצל הקדוש ברוך הוא. כן. אז מה עדיף? מיליון אנשים שלומדים גמרא, או מציאות שלפני 30 שנה שהיה הרבה יותר לחוד? בני החדש ברוך הוא. בשעת כנוס פזור, בשעת פזור כנס. מתי הקדוש ברוך הוא מסדר את העולם בצורות האלה? זה השם, זה דור לא פשוט, זה דור שהמלחמה בו קשה, ההתמודדות עם האמונה קשה, המלחמה היא קשה ביותר, חינוך ילדים קשה ביותר, אדם מגדל ילדים בקדושה, בטהרה, הילד יוצא בחוץ, יש לו בתלמוד תורה איזה ילד מקולקל שיכול להשפיע עליו, הבת מחונכת בדרך הכי טובה בבית, איזה ילדה מקלקלת אותה, אדם נוסע בהסעה לבית ספר לתלמוד תורה, שומע שטויות בדרך. זה לא קל, לא קל. המלחמה היום היא מלחמה לא קלה. המלחמה היום היא מלחמה קשה ביותר ש... אין מלחמה יותר קשה מזה. אין מלחמה יותר קשה מהמלחמה של ההתמודדות של היום. אין מלחמה יותר קשה. אז הקדוש ברוך הוא נתן בה, ותמלא הארץ דעה את השם. בכל מקום, פה קצת תורה, שם שיעור תורה, עוד שיעור תורה. עוד דבר ועוד עניין, שהעולם יהיה לו איך להתקיים. כי גם העולם גדל וכל היצרים גדולים ואינטרנט וכל ההתמודדויות, זה התמודדויות קשות ביותר. השאלות באמונה קשים, אברכים חיים בעניות, מצד שני אנשים חיים באושר עצום. אדם שואל, למה הם באושר, למה אני באושר? זה נושא לפנים משועד, אבל מי שהמשל, אני אומר שהיה מלך אחד שרצה שצבו לו את הארמון. אומר, הוא אמר, 8 שעות עבודה, כל שעה ככה וככה. והעבדים התחילו לצבוע, נשאר להם עוד איזה קיר אחד, אמרו לגמור 8 שעות, לא מקבלים שכר. וכל הבית, אותו דבר עשה הבן, הגיע, נשאר באמת עוד קיר אחד, אמר, אבא ישמח בזה, אני אעשה לפני משהו עבד, על הזמן שלי, אבל העיקר שאבא ישמח. אז הוא אומר שם משה רבינו, הוא אומר שאם אדם עושה לפני משורת הדין, גם הקדוש ברוך הוא עושה אותי לפני משורת הדין. ואם אדם עושה מה שצריך, אז תלמדי אותו עובד במידת הדין. לכן הבן יש לך מזכיר, הוא אומר שאדם עושה לעצמו החמרות ודברים, הוא מקבל הנהגה מעבר לטבע, שלא בגדר הטבע, אולי זה מה שאני אומר. באמת שהיום הכל קל, הכל מפורש, צריך לרדת יסורים לעולם, לא צריך לעבור יסורים, צריך לעבור עמל. אבל סוף כל סוף, בגלל שהכל קל, אני צריך לקבל את העמל בדברים אחרים, את הקושי בדברים אחרים, כי יש צרות בעולם שלא היו אף פעם. אולי זה לא כל כך טוב כאילו כל הדברים האלה שאני עושה. כן, אבל לכן רבי אביחי, מתי שאדם יותר, אפילו שהגמרא יותר קלה, ואפילו הבן איש חי, היום יש בן איש חי כבר כתוב מקוצר. לקחו רק את העוקץ של הדבר תורה ואת כל מה שהבן איש חי מסביב כתב. אנחנו לפעמים מסתכלים בזה, אנחנו לא יכולים לקרוא את זה. הבן איש חי כתב מפה לפה, הבן איש חי ידע למה הוא כתב. אתה לוקח את זה, איך יש לך זכות? צריך לקרוא את כל מה שהבן איש חי אמר בשביל לרדת לנפש, שמה שהבן איש חי מתי שהתחיל לכתוב את החידוש מה הוא חשב. אז ודאי זה מוריד מעמל התורה, ודאי שזה מוריד מעמל התורה. כן. כן, נביא אמיר. רב, היום ממש רואים את זה בחוש של עולם הדמיון שכבר נהיה מציאותי, כביכול. איך אדם יוצא מזה? אין מציאות אחרת, אפילו שיש מיליון איש שלומדים גמרא, דף יומי וכו'. עוד הרב, הדבר היחיד שמוציא את זה, זה רק העמל. ואם אדם לא... בדי רבי, בדי רבי. לכאורה זה כללה גדולה. סליחה רבי אמיר. ניקח אדם שלמד דף יומי, נשאל אותו מה הגמרא אומרת לפני שבוע ימים שקראת, אדם לא זוכרים. אבל זה עושה בנפש משהו גדול, וזה מחזק את הנפש, וזה גם דבר שחכמים, הרי מי סידר את דף היומי? המאיר שפירא. המאיר שפירא היה קודש קודשים, חכמי לובלין. הוא היה קדוש עליון, הוא היה איש צדיק יסוד עולם, הוא תיקן את זה. חכמי הדורות והתכנסו ואמרו, זה תיקון של הדור הזה.
גם מספיק שכל גדולי היה ישיבה של אגודת ישראל לפני 100 שנים, לפני כמה שנים, ואמרו זה חשוב וזה כך, גדולי ישראל אמרו זה טוב, כן, פחות, יותר, פלפולים, הם נתנו לזה חותמת, זה נהיה דבר מקודש. זה בעל כוחה? מה פיוש בעל כוחה? המציאות הביאה, זה לא שעכשיו יש לזה אישור, לפני 100 שנה, 80 שנה, אנשים היו אחרת. רבי אמיר, מה פיוש בעל כוחה? גדולי ישראל... בעל כוחם או לא בעל כוחם, תבוא אליי בתרמילך או במקלך אשר ביום כיפור שחג כרצונך. זה מציאות רבי אמיר. רבי אמיר, מיליון אנשים, אם לא היו לומדים גמרא, מה היו עושים? במטוס שומעים מה? מוזיקה, מה יותר טוב? זה שאלה כבודה, אנחנו לא יודעים את הצד השני. מה הצד שני? מה היו עושים בצד שני? אני נשמע, כשהיה יושב ולמד כל יום אחרי התפילה את הבעלי בתים, אומרים שהבעלי בתים היו כל כך... בקדושה ובטהרה, אז מה שהיה מלמד אותם היום תלמידי חכמים יהיה להם קשה לתפוס. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים איך זה היה, אם היה נשאר... רבי אמיר, רב שלמה זלמן אוירבך אומר, הגיטים של הרפורמים לפני 100 שנים, הם יותר טובים מהגיטים של האורתודוקסים היום. זה כל העולם משתנה, זה העולם... העולם... כל המהות של העולם משתנית מיום ליום. רבי אמיר, כל המהות של העולם, ולכן המלחמה, רבי אמיר כך, כמה שנתפוס בציפורניים אחורה, אנחנו ניפול פחות מהר, יורדים, אבל מי שתופס יותר חזק, מדרדר יותר לאט. זה מציאות של העולם. זה המציאות של העולם, רבי אמיר, זה המציאות של העולם. זה המציאות של העולם. רבי אמיר, פעם, איך היו לובשים פאה? אמרנו את זה בשיעור לפני 3 חודשים. היו לוקחים כבש, את האור של הכבש, נשים היו לובשות אור של כבש. היום אתם רואים אישה שבעלה ירשה לה לבוש אור של... של העז? מה לא ירשה לשתול לבוש אור של העז? מעט לאט עשו שיער, עשו כך, עשו כך. עוד מעט עוד כמה שנים, אם לא יבוא המשיח, מה יעשו מי יודע? יתירו ככה וזה יתיר ככה, כבר חשמל כשר יש לשבת, ועת כשר לשבת, וטלפון כשר לשבת. מה עוד נשאר? הכל, רבי אמיר, כל דבר, זה לעומת זה ברא אלוקים. לכן כמה שאדם יותר... עם הציפורניים תופס על הקיר, הוא מדרדר יותר לאט. ומי שאומר אני אקפוץ, הוא קופץ בקפיצה שאין תאום. ידעו רבי אמיר, הדור הזה זה דור התאום, קוראים לו פי הקבלה. מה פירוש דור התאום? מתחיל לאדם ירידה, אין קצת ליפול לשוליים, הוא מדרדר עד הסוף. גם בעסקים, מתחיל לאדם נפילה, מדרדר עד הסוף. גם במריבות, מתחיל מריבה, אל תתחיל מריבה. גם אם יש מריבה, תלמוד לעצור אותה. כי זה דור התאום, אתה מאבד שליטה, מדרדר, אין לאט לאט. פעם אדם היה נופל 20%, 30%, 40%. היום מתחיל נפילה, ברגע זה מגיע ל-150%. אין, זה דור, הדור הזה על פי הקבלה נקרא דור התאום. הנפילות הן נפילות של תאום, לא נפילות של 10-15%. מריבה קטנה מתלקחת לתאום. ירידה קטנה בעבודה מתלקחת לחורבן. ויכוח קטן עם האישה מדרדר לגירושים. זה דור התאום. דור התאום, אל תיתן לדבר להתחיל, תמסור נפש, שלא יתחיל בעיה. התחילה, אין לה מעצור. יביאו לנו עזור, צדיק נודי מיכאל. איפה 10 תלמידים?